לכפר? מה פירוש המילה לכפר? מישהו יודע פירוש מילולי לכפר? כיפורי בדים. מה זה? לכפר זה לקנח, לנקות. זה נקרא כיפור. כיפור זה קינוח, ניקיון. איש חכם יכפרנה, הוא מנקה את כל הזוויות ומחזיר את זה למצב הקדים. לפניכם. אותי צריך לנקות. איש חכם יכפרנה, הוא מנקה את הכל. כל מה שנראה לא טוב הוא מסדר וחזרה בסדר. לדעת לפנות לקדוש ברוך הוא בלשון של תחנונים, בלשון של וידוי נכון, בלשון של התרפסות. זה לא בדיחה. זה חתיכת קטע. אנחנו התרגלנו לצערנו. ואל יבוא בכל עת אל הקודש מבית לפער אחרת, בזאת יבוא אהרון לקודש. למה אל יבוא בכל עת? למה כשבאים בכל עת אל הקודש, ולא ימות, ולא ימות, למה כשאתה בא בכל עת, אז זה נראה כבר, הרגל כבר, ואתה מתחיל לזלזל. לא, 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 לא יחסים כל רגע. אנחנו היום, ברוך השם, זה בכל עת אל הקודש. נסים לבית מדרש, יוצאים, זה, כבר התחלנו להגיע לאווירה. איך אמר פעם מישהו, אמרתי לכם, איך בן אדם יודע שהוא כבר לא בעל תשובה? איך הוא יודע שהוא כבר לא בעל תשובה? שהוא בבוני החרדי, שהוא כבר מרשה לעצמו לדבר בחזרת השעס. אז אתה כבר לא בעל תשובה, אתה חרדי. אוי ואבוי מחרדים כאלה. אתם מבינים, החרדים זה כבר, בעלי תשובה מגזימים, באורות. אנחנו מדברים בחזרת השעס. מה יש לי, מה נשמע? שוגע. בשולחן ערוך כתוב על זה, בדיוק כמו שכתוב על קין. אתם יודעים מה כתוב על קין? גדול עווני מן נסו. מה כתוב על שמדבר חזרה של השעס? אומר מרן בשולחן ערוך, לא תמצאו את הביטוי הזה באף הלכה בשולחן ערוך. גדול, המדבר בחזרת השעס, הרי הוא חוטא גדול וגדול עוונו מנסו. למה? קין כביכול עשה עין של מעלה כעינה רואה, וגם אתה כאילו הקדוש ברוך הוא לא רואה אותך. בוא נתן, דבר חזרת השעס. שליח ציבור שם, ברוך אתה השם רופא חולי עמו ישראל, שם החולים נאנקים, ואתה, מה העניינים? אז איך היה? הלו! ברוך אתה השם, מקבץ אתך עמו ישראל, מבקשים גאולה, והוא פטפה! אתה משוגע! הוא עושה עין של מעלה כעינה רואה, גדול עוונו מנסו. מה זה הדבר הזה? חברותא כלפי שמיא, הגמרא במסכת ברכות מביאה. חבר'ה שלמדו פה זוכים. הוא אומרת, מי שאומר שמע, שמע, משתקין אותו. במשנה מופיע, אומר מודי, מודים, משתקין אותו. למה נשמע חס ושלום כשתי רשויות? הוא אומר, על כאן ציפור יגור רחמך, משתקין אותו. אין מידותיו שהקדוש ברוך הוא רחמים, אלא גזירה על בריאותיו, ככה רש"י מביא. הלו, הוא אומר, אז מה אם הוא אמר שמע, שמע? מה הבעיה? אמר שמע, שמע. נשמע חלוקת רש"י ותוספות, פסוקה, פסוקה, מילתא, מילתא, מה הפשט, האם הוא חוזר על מילה, מילה, או פרשה שלמה. זה אומר כך, זה אומר כך, לא משנה. אבל תכלס, הרעיון שהוא גם אומר את שמה. בן אדם הזה עכשיו בא ואומר שמע, שמע, הוא אומר, מה הבעיה? הוא אמר פעם ראשונה ולא כיוון. אתם יודעים, מי שלא כיוון, פסוק ראשון של קריאת שמע לא יצא ידי חובה. לא יצא ידי חובה. קריאת שמע, מי שלא כיוון פסוק ראשון לא יצא ידי חובה. קריאת שמע, פסוק ראשון, יש לו דין כמו תפילת 18. אם עשית שמע ישראל ושמעת קדיש, לא עונה, כמו בתפילת 18. לא קדיש ולא קדושה, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, כולל ברוך שם קדוש ברוך הוא העולם והעיד, שם לא עונים כלום. 18. גם כשכתוב בשולחן ערוך שמותר ללכת ובלכתך בדרך, מותר לקרוא קריאת שמע בין הולך, בין יושב, בין עומד, בין שוכב. שנאמר, שוכב בך, קום בך, הכל בלכתך בדרך, הכל בסדר. פסוק ראשון חייב לעמוד. אתה באמצע הדרך רוצה לקרוא קריאת שמע, כגון נגיד פדס תפילת ערבית מוקדמת, ויש לו דרך הביתה, אומר נקרא בדרך, אין בעיה. פסוק ראשון צריך לעמוד, יאמר אותו בעמידה, ואז ילך, כמו תפילת 18. אז מה? הוא רוצה לכוון, מה הבעיה? בן אדם הזה בחור טוב, מה אתה רוצה ממנו? הוא פסוק ראשון לא כיוון, הוא גבר, הוא חוזר. אבל אתה אומר, אז הוא רוצה לעזור. כי הוא לא כיוון בראשון, אז מה הבעיה? למה אתה אומר לי משתקין אותו? שטק! אבו, מה אתה אומר כי יש לו פעמי? מה אתה רוצה? לא כיוונתי. מה יש לך את הדתי? עד מה אתה... אחר. אומרת הגמרא, מה זה לא כיוון בפסוק ראשון? חברותא כלפי שמיא? מה, הקדוש ברוך הוא חבר שלך? מה זה לא כיוונת? עמדת פה, התחלת, צריך לתת לך... מרזפתא דנפחא, לקח את הפטיש של הנפח, תתחיל בראש. ככה הגמרא אומרת, מאחינן ליה במרזפתא דנפחא. מה זה לא כיוון פסוק ראשון? מה זה פה, חברים שלך? ככה זה לא עובד. זאת אומרת שאני צריך להבין, אני עובד לפני מלך. תפילה! איך אתה?
איך אתה עכשיו לא מונח כאן? אני מונח בתוך קריאת שמה, שצריך לקרוא אותה באימה ורטט וזיע. עכשיו אתה עומד ומתעסק בשטויות? אין דבר כזה לא כיוון את פסוק ראשון. לכן צריך לדעת, לפני שאתה מתפלל, תן דעת. מה זה? כל אחד יש כאלה ישר. תראה אותם בבית הכנסת? לא שאני אומר יש כאלה בשביל חס ושלום לבזות מישהו. אני אומר בשביל לתקן. שמע ישראל ישר. מה זה? מה זה? הלו, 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 הלו. נפסק הלכה בשולחן ערוך, מצוות צריכות כוונה. תראו אותי תמיד, אני יוצר לפניכם. למה אני יוצר? מה זה שאני עושה כוונות הארי? אני לא יודע. לא רשש ולא הארי. אני בקושי יודע גשש, אני לא יודע איפה אני גר. אני יודע דבר אחד. מרן אומר בשולחן ערוך צריך לכוון. אז מכוון. הרי אני מכוון לשם קריאת שמע שחרית או ערבית. מצוות אהבת השם, מצוות ייחוד השם, חבל לצאת לחובה בשלושתם. עכשיו, אחרי שחשבתי את זה, שמע ישראל. לא שמע. שמע, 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 שמע. מה זה שמע, שמע? שמע. קבל ואבן. זה לא מלשון שמות באוזן. שמע ישראל, קבל ואבן ישראל. אדוני אלוהינו, השם שהוא אלינו, אדוני אחד. אחד יחיד בעולמו. אחד משבע ערכים בארץ, בארבע רוחות ושמיים. אמרה אומרת, מעריך באלף, באחד, אסור להעריך בכלל. שכן עושים, איך, מה זה, מה זה? אחד, איפה אחד? מה זה? לא. אחד, בדל, באחר, בחטא מעריך מעט, ובדל את מעריך הרבה. אחד. למה שכן עושים אחד? זה כמו אחד נותן ברקס ויש לו שם IBS. מה זה? אחד, אין דבר כזה. דלת רפויה. תאריך כמה שאתה רוצה. אז תזכרו, לא עושים לעשות דלת רפויה. אז עושים אחז. אחז. מה זה אחז? מה זה אחז? אין מילה כזו. מי שלא יודע להגיד, שיגיד אחד. די, אל תאריך יותר מדי, תקבל במחשבה שלך מה שאתה רוצה. בסדר? אז צריך לדעת שאני הולך לקרוא קריאת שמע. בואי נה, אתה הולך, אתה קורא קריאת שמע, אתה מעיד עדות. זה נקרא מעיד עדות. שמע ישראל זה מעיד עדות. כל מי שמרניח, קורא קריאת שמע ולא מניח תפילין, כאילו מעיד עדות שקר בעצמו. אתה עומד ומעיד עדות. מי זה אמר שמע ישראל? כתוב, פרשת שבוע שלנו, פרשת דרכי. מה כתוב שם? יעקב אבינו שבא לגלות, מה הוא אמר לבנים שלו? יקבצו בני יעקב ואגיד אליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. ביקש לגלות את הקץ ונעלם ממנו. רוצה לגלות להם את הקץ, זהו, מתי גאולה? נעלם ממנו. בונו של עולם, איך נעלם ממני? בטח אחד מהבנים שלי, חס ושלום, לא בסדר. הוא לא מקושר לקדוש ברוך הוא מספיק. אמר להם, בניי, שמה יש בכם מישהו שהוא חס ושלום, מישהו מערך על הבורא, חס ושלום. אמרו לו, שמע ישראל, ישראל זה יעקב אבינו, נכון? אדוני אלוהינו, אדוני אחד, כמו שהוא אחד אצלך, הוא אחד אצלנו. פתח הזקן, מי זה הזקן? יעקב אבינו, ואמר, ברוך, שם כבוד מלכותו לעולם ועד. מיתתי שלמה, זה יעקב אבינו שמיתתו שלמה, שכל הבנים שלו קדושי העליון, שבטי העדות לישראל. אז איך ניגשים לקריאת שמע? עם הכנה. איך ניגשים לוידוי? גם כן, עצור שנייה. עצור. אתה בכלל מודה שאתה לא בסדר? אתה מבין שעשית טעות? אתה מבין שיש פה מה לתקן? אתה מרגיש מתבייש? אותה אפשר להרוויח ביום כיפור. אם אתה מתבייש, בפרט קריאת שמע, בסדר, תגיד לי. תגיד לי בתפילה עוד איכשהו אי אפשר לפרט. מי מפרט? אבל בקריאת שמע של המיטה, שבן אדם עושה וידוי, כתוב שטוב לפרט את החטא שאתה עשה באותו יום. אני אגיד, עשיתי ככה, וממשיך הלאה. עצור, תחשוב על מה שעשית. תבין את החומרה של העניין, ותוציא את המילה הזאת לאט לאט ותבין מה זה בושתי וגם נחלמתי כגנב בחצר במחתרת. השתבח שמו והתעלם להדרותי, אדם שהיה יכול לראות בשמיים מה נעשה כתוצאה מהווידוי שלו, היה מוכן לשלם מיליונים בשביל זה. מיליונים. אנחנו לא מבינים מה המעשים של עולם הזה פועלים. כמו שכלי שהיה תמה, הוא אדם שנטמא, תובל, נהיה טהור, וידוי זה טהרת הנפש. מה זה וידוי? טהרת הנפש. וידוי זה טהרת הנפש. תובל את הנפש עכשיו במאה התשובה.